להרגיש חטוב, לשמור על המשקל והרעב בשליטה ולהיות אנרגטיים למשך היום. הכל מתחיל בתזונה חכמה. Smart for Life היא החברה בעלת הצמיחה הגדולה ביותר בארצות הברית לתזונה והורדה במשקל. זה בגלל שתחליפי הארוחות של Smart for Life הם הטעימים והמזינים ביותר. לא רק שהם עם טעם נהדר, הם פשוט עובדים. תחליפי המזון של Smart for Life, אשר פותחו על ידי דוקטור סאס מולאבי, מבוססים על מחקר מקיף ומעמיק בתחום התזונה. כל אחד מהמוצרים שלנו נועד להיות תחליף לארוחה שלמה, ללא השומנים, הסוכרים והפחמימות, המובילים להשמנה, לסכרת ולמחלות לב. אלו נועדו במיוחד לדכא תיאבון באופן טבעי. Smart for Life אינו מכיל רעלים או חומרים משמרים. החטיפים שלנו הם דרך מהנה ובטוחה להפחית בקלוריות על ידי השכחת התיאבון באופן טבעי, ועדיין נותנים את האיזון התזונתי הנכון כדי להרגיש אנרגטיים במשך היום. המזון המהיר הוא הבסיס לתפקוד לקוי. הם עמוסים בסוכרים, סודיום ושומן, מה שאומר שהם הדרך המהירה להשמנת יתר ולבריאות לקויה. ל-Smart for Life תחליפים העשירים בסיבים תזונתיים, השומרים על תחושת השובע, יחד עם חומרים מזינים השומרים על הגוף. כך הם הופכים לתחליף מזון מושלם, גם עבור אלו הרוצים להוריד במשקל, וגם לאנשים עם אורח חיים פעיל במיוחד ומעט זמן פנוי. דרך מהירה לשמור על אנרגיה, בעבודה, בלימודים ובדרכים. וכשאתם צורכים פחות קלוריות, אתם גם מבזבזים פחות. מה שאומר שעם Smart for Life גם תורידו בהיקפים וגם בהוצאות הכספיות שלכם על אוכל במשך היום. אבל אין דבר משכנע יותר מתוצאות בשטח. Smart for Life השפיע על חייהם של רבים באופן חיובי. אחרי שניסו דיאטות רבות בחייהם ללא הצלחה, היו אלו החטיפים שלנו שסיפקו תוצאות ובקלות. הרופאים ימליצו לכם להוריד במשקל, אך מבלי להתוות דרך אמיתית לעשות זאת. איתנו תוכלו להרגיע את הרעב בדרך טבעית עם תחליפי המזון של Smart for Life. אתם חייבים לאכול, אז תאכלו חכם. גלו בעצמכם כמה קל עם המוצרים שלנו להוריד במשקל ולשמור עליו. אנו מזמינים אתכם לבקר באתר הבית שלנו smartforlife.co.il ולהתרשם מסל המוצרים שלנו. בנוסף להיותם תוצר מדעי מוכח, חטיפי הארוחות שלנו הם באופן עקבי הטעימים ביותר בשוק. Smart for Life. תהנו מעצמכם.